אני רואה אותה, יש לי בלב שמחה. אנחנו קופצים ומתכסים בשמיכה. לא צריך כלום. רק אחת את השנייה. גל לשמאל וגל לימין. עפות באוויר. 1, 2, 3 ו... צריך כלום. רק אחת את השנייה. כמו שמלה לבנה. בואו נעוף באוויר. משחקת בבובות. יש הרבה הפתקאות. שמים את הנעליים. ורוקדים את השמיים. כמו שמלה לבנה. מתלבשות. משחקות. רוקדות. ומצחיקות. 1, 2, 3 ו... כמו שמלה לבנה. כיף לי. גם לי. מתאפרת, מתבשמת. נפגשת. מסתכלת במראה. רואה איזה יפה. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. כמו שמלה לבנה. צריכים לעשות מערכת. עם התיק של סטיץ'. כולי בטיץ'. לא רוצה לבאס. כל החברות שלי. אבל מסתכלות על הדמות. וקורות. כמו שמלה לבנה. היי חברים. לי קוראים אוריאן יסופוב. לי קוראים יעלה מתיוך. יצאנו שיר חדש. ואני אשמח אם תירשמו לערוץ ותעשו לייקים. אוריאן, איך קוראים לשיר? שמלה מיוחדת. לשיר קוראים שמלה מיוחדת. אשמח אם תעשו לנו לייקים. תפיצו את השירים שלהם. יש לנו ערוץ וואטסאפ. אנחנו אחריהם עוד מעט. ותעקבו אחרינו. המסר של הסרטון. שתסתכלו במראה ותראו את מי שאתם. וגם אם קשה. אנחנו לא מוותרים. הם גם ממש כאילו לבשו מכנסיים טוב. כל אחד בצבע שלה. ממש יפה. תגיבו לנו בתגובות. מי שהולך לעשות הכי הרבה תגובות של לב, תעשו מלא אימוג'ים. איזה צבע אתם רוצות? אדום? יאללה. בצבע אדום, 5 ראשונים אנחנו ניתן להם אור כאב. זהו, מקווה שאהבתם את השיר. ביוש. בדיוק עכשיו מתארגנות הקליפ. אנחנו נתחיל לעשות את זה כזה כאן, בחדר של אוריאן. אנחנו נרד למטה. נכון? גם המוסר הוא בעצם להסתכל במראה. אז יש לנו כאן הרבה מראות שאנחנו בעצם נוכל לצלם. התיק של סטיץ' הוא מאוד חשוב. כאן בעצם קורה התחלה. בפח, לא במטפח, זה מקום ישיבה. זה גם פח וגם מקום. אנחנו יושבות בעצם פה, וכאילו היא כזה עושה שלום למצלמה. זה בעצם שיר מאחורי הקלעים. זה בעצם שיר גם של מאחורי הקלעים וגם לא, כי זה רק שיר התחלה. יאללה ואוריאן, מה אתם רוצות להיות שתהיו גדולות? זמרות. ביחד או לבד? ביחד. ביי. ביי.